אבא שבת, אמא שבת, כתבה ריקי זקן. יום שישי הוא יום מיוחד בגן. כל הילדים לובשים חולצה לבנה ומתכוננים לבואם של אבא שבת ואמא שבת כדי לערוך את קבלת השבת. אמא נכנסת עם שמלה לבנה, מטפחת מטופחת סביב שערה. אבא חולצה לבנה לובש וכיפה על ראשו חובש. אמא ואבא את שולחן השבת עורכים וכל הילדים עוזרים. אמא פורסת על השולחן מפה לבנה, מניחה את פמותי הכסף הגבוהים עם שני נרות דולקים. נרות השבת. את עיני המחסה ונושאת ברכה. אבא מוזג כוס יין קדושה, מקדש את השבת, וכולנו תואמים מן היין קצת. מברכים לשלום את מלאכי השלום, קוראים לשבת בואי נא המלכה. אמא שבת ואבא שבת נעמדים ליד הדלת, אוחזים יד ביד. עם פרח וחלה קטנה, נפרדים מכל ילד בתורו. מאחלים שבת שלום. שבת שלום.